סינוסיטיס היא דלקת של רירית הסינוסים, מערות הפנים והאף, והיא יכולה להיות חריפה במשך מחלה קצר מארבעה שבועות, או היא יכולה להיות כרונית במשך מחלה מעל 12 שבועות. על סינוסיטיס מאפייניה והגורמים לה בסרטון הבא. סינוסים הם חללים בתוך הגולגולת שמלאים באוויר, ומחוברים לאף דרך מערכת של מעברים. מסובכת ושונה מחולה לחולה, זה לא סתם פתח. הטחימה או מערכת המעברים הזאת נוטה להיסתם ואז לייצר בעיות בתוך הסינוס עצמו, ואז במקום להיות מלא, מלא באוויר הוא מתמלא בנוזל, בבצקת, בפוליפים. הגורמים לסינוסיטיס העיקריים הם שלושה, וירוסים, חיידקים ופטריות. הסינוסיטיס האופיינית יכולה להיות אקוטית, הכוונה היא ל, או מה שנקרא בעברית חריפה והכוונה למחלה קצרה יחסית שנמשכת עד ארבעה שבועות. על הזיהום הווירלי הזה מתלבש חיידק ובעצם כעבור משהו כמו שבוע, פתאום הנזלת המימית והקצת כאבי שרירים הופכים לכאבי ראש שיכולים להיות מאוד קשים, לנזלת מוגלתית, אף סתום כמובן, חוש הריח נפגע גורם שלישי שיכול לגרום לסינוסיטיס חריפה זה פטריות. מדובר מחלה נדירה יחסית, אבל בחולים שהם, מערכת החיסון שלהם מדוכאת. חולים סכרתיים, חולים עם, עם, עם אחרי טיפולים כימותרפיים או סיבות אחרות שבגללם מערכת החיסון לא עובדת, יכול באופן נדיר להיווצר זיהום כתוצאה מפטריה. מדובר בזיהום חודרני, הפטריה חודרת לתוך העצם והמיריות של הסינוסים, מדובר במחלה מאוד מסוכנת שמצריכה טיפול והתייחסות מיידיים, אבל כמו שאמרתי, נדירה. סינוסיטיס כרונית זה סיפור לגמרי אחר, לא משנה כרגע מה גרם לסינוסיטיס, בסופו של דבר מה שקורה בסינוסים זה בצקת, חסימה של מערכת המעברים. ותהליך דלקתי בתוך הסינוס. התהליך הדלקתי יכול להיות סתם בצקת של הרירית, ויכולה להיות בצקת מאוד קשה, שאנחנו קוראים לה פוליפוזיס. זאת אומרת שהרירית הופכת לכמו בלון, שיוצא מאיזושהי נקודה, אבל נוצר ממש בלון, וכשמסתכלים לתוך האף, זה מה שאנחנו רואים בתוך האף. לסיכום, סינוסיטיס זה מחלה דלקתית של הסינוסים, שהם חללים שנמצאים בתוך הגולגולת. היא יכולה להיות קצרה, שבועות בודדים, ואז היא נקראת סינוסיטיס אקוטית, היא יכולה להיות כרונית ולהימשך חודשים ושנים. הגורמים העיקריים הם חיידקים, יכולים להיות גם וירוסים ויכולים להיות גם פטריות. בסך הכל מדובר במחלה יחסית שכיחה, במחלה שיחסית בקלות אנחנו יכולים לטפל ברוב החולים ולהבריא אותם מהמחלה הזאת.